peguei 3 bolsas no esquema. Silêncio, devagar, devagar. Ó, mais uma curva aqui. Não, ninguém toca nada. Tem escada aqui. Ninguém toca nada. Olha o degrau, olha o degrau. Para de falar do degrau. Cuidado. Direita, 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 direita. Não fez nada. Não, não faz nada. Ninguém faz nada aqui. Vem embaixo. Mais pra cá, mais pra cá. Tem gente já do meu lado. Um pouquinho reto, Quem é que tá aqui do lado? Vai aqui, tu vem pra cá. Ai, peraí, tem coisa do meu lado. Avança, aí, parou. Aqui não se mexe mais. Pra direita, todo mundo pra direita. Não, não quer virar. Adriana aqui, gente. Adriana. Todo mundo tira a camiseta. Respira fundo e tira a camiseta. 2. Respira fundo. 3. E já. Ah, não enxergo nada. Ah, agora tá. O certo era pra lá. Agora ninguém You go to Reba. I don't know. Okay, tell me short. This is my personal feelings. Like, in English? Yeah, it's okay. Alright, fine. I'm not from Israel. I'm not from Yerushalayim. I'm from very far the other side of the world, from Australia. But I know that every Jew in their heart connects to Jerusalem every day, and this is seen in our prayers every day. Every Jew in the world faces the same spot. So we should know that this day is a special holy day. Special holy day because of the capture of the old city and the Jews gaining access to the temple, and it brings them closer to the site where all Jews are prayed, and it releases this immense holiness on the world. And we should say thanks to God for this ability which we have, and we should go from strength to strength. Building Am Yisrael. עיניים אחרות, לעלות לגבוה ובסוף לדחות מהמכה שוברת את היד, לא עצוב בשבועיים גימלים יכול להיות נחמד לחיילים יפים שלא עוברים דירה לתוך מקום קריר יותר בתוך האדמה או מכאן מארץ רחוקה. תגיד כמה מילים על ירושלים? מה אני אגיד? תגיד, מה עושה לך ירושלים? מה אומר לך ירושלים? אין כמו לחיות בירושלים. אין כמו לחיות בירושלים. איפה אתה גר? פה באזור. פה באזור? וואלה. אין כמו ירושלים. אין כמו ירושלים? וואלה. אני מקשיב שבת שלום. ולי אכפת אחי, תן לי כמה מילים ליום ירושלים. עזוב אותי משתית. תן לנו לעבור. אתה תתן לנו משהו? הכי חכם גם הכי טיפש תאמין באישיות גדולה. הברכות ליום ירושלים לחיילים. מזל טוב וכל הכבוד לצה"ל ובומבה של יום ירושלים. זה חלק בשנייה אולי הצד גיוס יחזיר אותך בחזרה. תגיד מה עושה בשבילך ירושלים? יחזרו בשלום, יחזרו בשלום, זה מה שאני יכול להגיד. תודה רבה. בין החיילים, סבבה. זה לא מקום בשביל ילדה קטנה של ההורים שלה נמאס אז הם החליפו מדינה. ירוקים שורפים לו את היד ויש לו טון הכסף ובכל זאת הוא לבד. הוא מתרשם מאומנות טובה, מאוכל חצי חי מבחורה יפה. מתי תבין? זה לא מרשרשים שיהפכו אותך להיות האנשים החדשים. האנשים החדשים אם אנחנו שניים טוב לנו בינתיים. להגיד כמה ברכות לירושלים? ליום ירושלים? כמה ברכות ליום ירושלים? מאיפה אתה לוקח את התמונות שלי? לחיילים, אני עושה סרט בקורסים. כן? ברכות ליום ירושלים, אני רק מקווה שיהיה רק שלום. שלא יהיו עוד חללים ושלא יהיו עוד מלחמות. והנכדים והילדים וכל ילדי ישראל שיהיו ויחזרו בשלום הביתה. זה מה שאני מאחלת לכל עם ישראל. טוב, תודה רבה. האנשים החדשים האנשים החדשים
לך בירושלים? תגיד, מה שעושה לך? אני יוצא בטלוויזיה. לא בטלוויזיה. זה לחיילים. החיילים. אין מה להגיד? תגיד להם, אנחנו כאן בירושלים, מרכז הרוחני של עם ישראל, ופה בירושלים, מי שמוכר, מי שעובד, מי שמטאטא, כולם קודש קדשים. אמנם מתעסקים בענייני פרנסה, אבל סולם מוסר ארצה ולשם מגיע השמיים, כל זה רוחניות. אתם רואים פה בשוק תמיד חכמים, אנשים צדיקים, מוכרים תיאורים קדושים, אשרי ישראל. זהו מתכוון לומר ירושלים של מעלה. יש ירושלים גם של מטה, עגבניות, חסה, גמבות, הכל ביחד, שווה להם. זהו, חאו, שלום עליכם. תודה רבה. השם ישמור אתכם תמיד. משהו להגיד? זהו? יאללה. בבקשה. אוקיי. לכל חיי צה"ל שבירושלים ובכלל בכל הארץ, שיהיה להם יום ירושלים שמח, בשורות טובות, שבת שלום, וכל טוב, לכל הירושלמים ולכל עם ישראל, שיהיה שבת שלום ובשורות טובות. זה הדבר הכי חשוב, ויהיה אהבה ושלום בתוך העם, כי זה מה שאנחנו צריכים. וכמו שירושלים מאוחדת, ככה שיהיה כל העם. זה מה שאנחנו צריכים. לא יותר מזה. אמן, תודה רבה. חיילים? ליום ירושלים. לא יכול? תגיד רק חג שמח? להגיד חג שמח? חג שמח, נחזור בשלום. תודה רבה. תגיד, אתה יכול להגיד כמה ברכות לחיילים ליום ירושלים? כמה מילים על ירושלים? ירושלים, ירושלים. יפה. אנשים טובים, הרבה דברים יש, הרבה פירות יש, הכל ברוך השם, לא חסר כלום. תודה רבה. רק תודה, שבת שלום. שלום, אני יעל, אני מזמינה אותך לבוא לירושלים ומאחלת לכם המון הצלחה.